ניר, אני רוצה להגיד לך, לפני שאתה שובר את הכוס, יש לך קלה מיוחדת. אני אספר לכם סיפור רזוי. אני ושחר הכרנו לפני 10 שנים, בערב בהיר כזה, ככה בדיוק. אני הכרתי את שחר אחרי שמתה. אני לא יודע אם כולם יודעים, אבל שחר ב-2009 עברה תאונה קשה, ונסענו לתאונה 2 ניידות טיפול נמרץ. הניידת הראשונה הגיעה והיה רופא בניידת, ושהגעתי אחרי 2 דקות, הרופא אומר לי, הפצועה הזו, אל תיגע בה, מבחינתי קבעתי מוות, בוא נטפל בנהג. אמרתי לו, בסדר, תטפל בנהג. ונשארתי על שחר מלמעלה, משהו אמר לי, צריך לטפל בשחר. ושהגעתי לשחר, שחר הייתה עם דום לב. לפי הפרוטוקול, הרופא צודק, צריך לקבוע מוות. אבל משהו מלמעלה אמר לי, לא, אתה צריך ללחם עליה. ביצעתי החייאה על שחר בערך 40 דקות, שהייתה בתוך הרכב לקודה. והמשטרה כבר הודיעו ברדיו שיש הרוגה בתאונה, וההורים של שחר שמעו את הבשורה המרה הזו בדרך מהצפון. והמשכנו החייאה בפינוי לבית חולים, ובכניסה לבית חולים שחר החזירה פעימה. הלב שלה התחיל לפעום. אני רוצה להגיד לכם, באותה לילה חזרתי הביתה, לא היה לי תקווה. שמתי ראש על הכרית, חשבתי לשנייה שמלאך המוות אולי ינצח אותי, אבל ידעתי שאם ינצח אותי, עשיתי את כל מה שאני יכול לעשות. ובסוף לא מנצחים אותו, אבל אני עשיתי כנראה את מה שהייתי צריך לעשות, והנה שחר איתנו. אז אני פה בשביל להגיד לשחר תודה. בדרך כלל מי שאנחנו מצילים אותם אומרים תודה. אני רוצה להגיד לך תודה, ואני אגיד לך למה. שואלים אותי תמיד, איך אתה מחזיק מעמד אחרי כל כך הרבה מוות בעבודה שלך? התשובה היא פה. שחר, אני מחזיק מעמד בגללך. כי אני הצלתי לך את הגוף, את הצלת לי את הנפש. אני כל פעם שאני נזכר במקרים שנתקלתי בהם, אני נזכר בך ובחיוך שלך. אז תודה, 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 מזל טוב, אוהב אתכם.